איזה ילד היית? תספר לי קצת. מצד אחד... מה אהבת לעשות בתור ילד? הייתי ילד, אני יכול להגדיר את זה ילד שובב קצת. וואלה. כן. מצד אחד, זאת אומרת, הצלחתי במבחנים והכל, עד גיל מסוים. אבל אני חושב שהיום היו מאבחנים אותי בתור מה שנקרא ADD, לפחות, לא הייתי אומר ADHD, אבל ADD לפחות. זאת אומרת, אתה נכנס לשיעור בכיתה, אחרי 5 דקות אתה מתחיל, תהיה לך בעולמות שלך, אבל אני חושב שברוב השנים הייתי די מוכשר בשביל לקלוט את החומר. מהר. כן, אז... וחברתית? חברתית, אז תלוי איזה שנים. היה שנים היה לי חברה והייתי יותר... לא יכול להגיד לך שהייתי במרכז, אבל היה לי חברים פה ושם. היה לי שנים יותר בודדות, גם זה קרה. שנים בודדות? מה זה אומר? זאת אומרת, היה לי איזה שנה, שנתיים בישיבה גדולה, שבהם פחות היה לי חברה, עד שבסוף כן יהיה הסוג של... ניסית לחשוב באותם שנים, למה אין לי הרבה חברים? עכשיו, למה לא היה לי חברים? אני חושב שבוויז'ניץ, יש סוג, היום יש יותר, אבל היה 5 ישיבות קטנות, שבסוף כולם מתרכזות ל2 ישיבות גדולות. אז אנשים באים כבר כקבוצות די מגובשות. ואתה? אני באתי מישיבה קטנה שהיא הייתה חדשה, זאת אומרת, אני הייתי השיעור הראשון בישיבה. זאת אומרת, היה לי חברים של שלום שלום, אבל בסוף לא היה לי... זאת אומרת, הייתה מסתיים הסדר, יום ארוך, אתה יודע, בישיבה, מתחיל מ-6 בבוקר. תחשוב בסוף, יום ישיבה, יום של בחור ישיבה, זה יום סופר תובעני, שאין אותו לכאורה בשום מקצוע. זאת אומרת, אולי חייל שיוצא לקרב, בסוף יש לו יום תובעני, אבל יום, זאת אומרת, שמתחיל מ-6 בבוקר, 2 שעות לימוד, 1.5 שעה של תפילת שחרית, ככה עם כל הברנה ויז'ניצאי, 0.5 שעה ארוחת בוקר, ואז עוד 3 שעות של סדר לימוד. 2 הפסקה, עוד 3.5 שעות סדר לימוד. היום מתי מסתיים? היום מסתיים רשמית ב9:30, 10. זאת אומרת, מ-6 בבוקר עד 9:30, 10 יש לך 2 הפסקה. זה תובעני ברמות. מה עשו החבר'ה בשעתיים הפסקה? הולכים לנוח. ומה עושה מוטי בשעתיים הפסקה? הולך גם לנוח. אבל אחרי זה יש את השעות ככה קצת בלילה, שיש לך בסוף מ9:30 עד 11, 11:30, יש סוג של 2 שעות. אז יש חבר'ה שהולכים להסתכל על חתונות, להסתכל על הזמרים, יש בחורים שיושבים וממשיכים ללמוד, כל מיני תוכניות צדדיות. אני הייתי די בודד בשעתיים האלה. אתה זוכר את זה כתקופה קשה? תקופה, כן, היה די בדידות די גדולה. והלכתי, עסקתי את עצמי בדברים אחרים, הייתי עובד עבודות צדדיות. מה? זאת אומרת, הייתי אוסף את הספרים בבית כנסת. ומקבל על זה תשלום כאילו? כן, זאת אומרת, היה בעצם מישהו צריך לסדר את הדברים בבית כנסת. אבל כשלמוטי, בגיל הזה, איזה גיל זה? פחות או יותר? גיל 16, 17. כשהוא רוצה לשתף מישהו, במה עובר עליו? מה המחשבות שלו? למי הוא פורק? אני לא חושב שהיה לי זאת אומרת, בשנה וחצי הזאת, אחרי זה באיזשהו שלב כן נהיה סוג של כמה חברויות. היה סוג של בדידות, זאת אומרת, הייתי אני והנגן באוזן, מקשיב למוזיקה. ואז סבלתי הרבה שיחות עם ריבונו של עולם. זה גם יכול להיות, למרות שאני לא חושב שבגיל הזה, היה לי את המודעות הזאת. אתה יודע למה? כי אתה לא מרוקאי, רק מרוקאים מדברים על ריבונו. סבתא שלי מגיל 0, אני זוכר אותה, לא מפסיקה לדבר עם ריבונו של עולם. לא מפסיקה, לפעמים הייתי אומר כמה חברות יש לה, איזה רעש. אבל תגיד, הזכרת שהחבר'ה בשעתיים האלה של אחר כך, חלקם ממשיכים ללמוד וחלקם הולכים לראות חתונות דווקא את הזמרים. האם החברים האלה, שאז לא ספרו אותך, סליחה על השפה, כן. היום כשהם רואים את מוטי, ממלא אולמות, מוטי שאולי חלקם היו הולכים כדי להציץ חתונה ולראות מי שר שם, פתאום עכשיו זה מוטי. זה עושה לך איזה נחת כזאת בלב? אין ספק, כן. זה משמח בסוף. זאת אומרת, הכרה לבן אדם זה חשוב. נכון, זה... מי שיגיד אחרת, הוא אולי יתכחש לרגשות שלו. כל בן אדם בסוף רוצה שיכירו במה שהוא עושה. אז, כן.
והיום יש למוטי חברים? יש למוטי הרבה חברים, הרבה ידידים. בסוף כל בן אדם שנמצא בפסגה מסוימת, שואל את עצמו, אם לא הייתי מי שהייתי, כמה מהם היו באמת חברים שלי? נכון. נכון? נכון. אבל השם שולח הרבה אנשים טובים, ואני אסיר תודה על זה. ובסוף יש גם, כן, יש גם כמה חברי אמת, אנשים שבאמת רוצים את הטובה שלי, ואוהבים אותי. כן, יכול להיות שזה גם קשור איכשהו למוזיקה, אבל זה מי שאני היום וזה בסדר.